אני מאוד מאוד מתרגש לראות פה את המשפחות השכולות כלוחם במילואים שסיימתי ממש לפני כמה ימים, יותר מ-230 ימי מילואים, גם בעזה וגם בצפון. כחלק מהשלל פעילויות של אם תרצו ברחבי הארץ, אנחנו גם נוטעים עצים במשך שנתיים, אלפי עצים ברחבי יהודה ושומרון. עשינו את זה גם בגליל וגם בנגב, במקומות אסטרטגיים, כדי באמת לטעת שורשים בארץ שלנו. אז מיד נרתמנו למשימה, לטעת פה עצים ולהביא פה את החלק שלנו באמת בצניעות אל מול המשפחות והתושבים. אנחנו מקווים שכשאנשים ישבו פה הם יזכרו וילמדו מכל אותם גיבורים שמסרו את הנפש, שנתנו את הכל בשביל שאנחנו נהיה פה. שכל הרגעים היפים שאנשים יחוו פה יהיו לזכרם ויהיו נשמתם. שיסתכלו על הארץ שלנו, על הנופים שרואים מפה, ויתמלאו אהבה לארץ שמסרו עליהם עכשיו. שבעזרת השם נתבשר בשורות טובות.